הפרידה זה דבר שהוא קשה, אני חושבת לכל בן אדם, בטח ובטח כשיש אהבה. לא נפרדנו ברע. ישראל הוא בן אדם מדהים, הוא בן זוג באמת מדהים. מסתדר, אנחנו מכבדים את הספייס אחד של השנייה, וזהו, ומאחלים אחת השנייה רק טוב. אתה יודע, הפרטים של איך, מה ולמה, אנחנו די שומרים לעצמנו. אנחנו מכבדים גם את הפרטיות ואת הזוגיות ומה שהיה בינינו. אבל אני חושבת שזכינו לחוות זוגיות ואהבה באמת שאין כמוה, והיה לנו מדהים ביחד. וזהו, אתה יודע, הוא אמר טוב יותר לפניי, לפעמים גם דברים טובים נגמרים. הוא אמר לי גם בפרידה שהוא ישיר את זה. ברור שזה מרגש, אני גם סוחבת אותו איתי, אתה יודע, שרשרת והצמיד. אבל כן, אני חושבת שישראל הוא חלק ממני ואני חלק ממנו גם אם אנחנו לא ביחד. אני חושבת שחווינו ביחד משהו מדהים, וזה לא משהו שאפשר למחוק, והקעקוע הוא סוג של סמל של זה. זה סיכוי כלשהו לקאמבק אחד עם השנייה? אתה יודע, אז מה אני אגיד? אני לא חושבת שהדלת סגורה, לפחות לא מבחינתי. לפעמים זה גם עניין של טיימינג בחיים, אז נדע עם הזמן. את פנויה להצעות? לא, לא כרגע. האמת היא שאני מקבלת הרבה הודעות מנשים, גברים וחיות אחרות, אבל אני לא פנויה לא בראש ולא בלב. אז לא כרגע בכל אופן. הימור, הזוגיות הבאה תהיה עם גבר או אישה לדעתך? אין לי שמץ של מושג, אני באמת... ראשון שיכבוש אותך? מה יבוא.